בעקבות ההתעקשות של שר ביטחון שלא לאפשר כניסתן של משפחות שכולות פלסטיניות לישראל כדי לקיים טקס זיכרון משותף עם משפחות שכולות ישראליות בשבוע הבא, עותרים הישראלים לבג"ץ. איתנו נמצא נתן לנדאו ממארגני הטקס, שלום לך. ערב טוב דובי. נתן, תשמע, זה נכון ששר ביטחון לא ממונה על הטעם הטוב במדינה ועל רגישות או חוסר רגישות, אבל אני יודע שהטקס הזה עושה, הטקס שלכם עושה לא טוב להרבה מאוד ישראלים, לא רק לאיווט ליברמן. אני חושב שאני אגיד גם יותר מזה, הטקס הזה הוא קשה גם לא מעט פלסטינים, שאומרים בדיוק את אותה תמונת מראה שאנחנו עכשיו אומרים. רגע, איך אתה עושה טקס? כלומר, פלסטינים שמגיעים לטקס הזה, יש גם הרבה פלסטינים שלא מגיעים לטקס הזה, ואומרים, איך אתה עושה טקס ביחד עם הכובש? הם חוטפים, הם חוטפים שם בעריהם ומחלות הפליטים שלהם על זה שהם רצו, רוצים או משתתפים בטקס הזה. חלקם זה אירוע מאוד מאוד לא פשוט בשבילם, אבל ההבנה שלנו בלוחמים לשלום ובפורום משפחות שכולות, זה שהמפתח הזה, ההבנה של הכאב והצער של הצד השני, יהיה איזשהו מפתח לפתרון של הקונפליקט הזה. היעלה על הדעת שמשפחה ששכלה את בנה בהגנה על המולדת, מול הצבא הסורי ומול הצבא המצרי או מול מחבלים פלסטינים, ישתף בכאבו עם משפחה של מי שנשלח כדי להתפוצץ באוטובוס והרג את בן משפחתו? אני אגיד את זה בצורה הכי הכי פשוטה. מי שמגיע לטקס הזה זה מי שבוחר לבחור בדרך לא אלימה. כל מי שמגיע לטקס הזה זה ישראלים ופלסטינים שבאים ואומרים, אנחנו מחויבים למצוא פתרון לא אלים. זאת אומרת, אם אנחנו באים... גם ואומר... אם בן משפחתם נשלח למשימה אלימה... אם בן משפחתם בא ואומר... ופוצץ את עצמו באוטובוס? עכשיו אני אגיד לך שבדרך כלל מי שמגיע לטקס הזה, זה אנשים שיש לא מעט הרוגים שהם... מהצד הפלסטינים, שהם לא בהכרח אנשים שנהרגו בפיצוץ אוטובוס. תן לי לזכיר לך את הדוגמה. יבוא בן משפחה שהוא רוצה לזכור יחד איתך את בנו שפוצץ את עצמו באוטובוס. אם אותו בן משפחה יבוא ויגיד, אני מתנגד לאקט האלים שהבן שלי עשה, יהיה לו מקום בטקס. דרך אגב, אם אשתו של ברוך גולדשטיין תבוא ותגיד, אני מתנגדת לאקט האלים שבעלי עשה, אבל אני מבינה שעליי להכיר בצער של הצד השני כדי להשתתף בטקס הזה, יהיה גם למקום בטקס הזה. אוקיי, הם לא מגיעים, או שחלקם בלבד מגיעים. נכון לעכשיו, ההחלטה של שר הביטחון היא גורפת. הגשנו 202 שמות, מתוכם 90 הוגדרו מנועים ביטחונית, 110 נוספים פלסטינים שאין להם שום עניין ביטחוני, פשוט נמנעה הכניסה שלהם, שזה צעד שהוא בעיניי ציני. אם אנחנו רגילים לחשוב על משטר היתרים בתור איזשהו משטר שנועד להבטיח איזשהו ביטחון, מגיע שר הביטחון ובא ואומר, אין כאן שום עניין ביטחוני. אוקיי, והאם זה חוקי? עוד נראה, כי יש עתירה לבג"ץ. אני רוצה לצרף את מי שכניסתו לטקס סורבה, אחמד ג'אפרי שלום ממחנה הפליטים דיישה. שלום לך אדוני. שלום וברכה. למה אתה רוצה לבוא לטקס של יום הזיכרון הישראלי בעצם? כי אני מאמין שדרך הכאב, דרך ההתחברות באמצעות הכאב, זה מקום שממנו אפשר לתמוך תקווה ופיוס. זה מקום ממנו שאפשר להבין את האחר, ומכאן אפשר להגיע לשלום ולפיוס בין שני העמים, ולסוף הסכסוך. תגיד, אני יכול להגיע לדיישה ויחד איתך לעשות טקס זיכרון לחיילי צה"ל שם? אתה לא יכול להתייחס אליי בצורה סימטרית כמו שאתה, אי אפשר להתייחס לשני הצדדים. בוא נסתכל שזה לא יקרה, זה לא יקרה, אתה אומר. אני מאמין שזה לא יקרה. כל עוד אני תחת הכיבוש, אני מאמין שזה לא יקרה. ואני מאמין שביום שיסתיים הכיבוש, יהיה אפשרות שזה יקרה. אני מנסה שאנחנו בשנה שעברה עשינו את הטקס הזה בבית ג'אלה, וכאשר נמנעה כניסתנו, כאלטרנטיבה, עשינו את הטקס הזה בבית ג'אלה, וזה קרה. כלומר, אם לא תגיע, עדיין יהיה טקס שאתם תעשו טקס ישראלים-פלסטינים בלי ישראלים בבית ג'אלה לא... השנה? בשנה שעברה זה הייתה. כן עשינו. אני לא יודע מה יעשה השנה. בשנה שעברה כן עשינו, אני לא יודע מה יעשה השנה. אתה איבדת שני דודים בקונפליקט הישראלי-פלסטיני. הם שניהם סיפרת לנו, אתה יודע, לא הייתה לנו דרך אחרת לבדוק או לפקפק. אתה אומר, הם נכלאו, אחד עבר את הגבול, ניסה להסתנן במסגרת מה שהוא רצה לקיים, זכות השיבה, כפי שאתה מגדיר אותה.
נורא ונהרג, השני נחלה ומת בשביתת רעב. ואתה אומר, הכאב שלי עליהם אפשר לציין אותו יחד עם הכאב של היהודים על חייליהם שנהרגו בקונפליקט. אני אומר שהכאב שלי והכאב של כל אדם אחר הוא אותו כאב. אני אומר שהכאב של כל מי שאיבד יקר לו הוא אותו כאב. והדמעות הן אותן דמעות. וכולנו בני אדם וכולנו קורבנות לסכסוך הזה, וצריך לסיים אותו וחובה לסיים אותו. אחמד ג'פריר, הרבה תודה. אני לא מסתכל על העניין הזה במבט עבר כמו שמסתכל על זה בהסתכלות לעתיד. אוקיי. אחמד ג'פרי, תודה רבה שהצטרפת אלינו. נתן לנדאו, צריך להגיד, שירת שירות צבאי קרבי בנחל. ביום הזיכרון אתה תעלה לקברו של חברך צחי קרייב שנהרג במלחמת לבנון השנייה. זה הולך לעתירה לבגץ. בהחלט. סיכוייה? יש שופטים בישראל, אני מקווה שאנחנו נוכל לקיים את הטקס הזה בצורה מכובדת, ישראלים ופלסטינים ביחד. עוד דירק, תודה רבה לך. תודה רבה לך.